נציב יום בלחש. אמן ואמן. הפלא ופלא, מחלות ותרופתן. אדם שמבקר חולה במחלת המגפה, לא ישב, רק יעמוד וילך. הולך בבית עד שילך משם. זאת אומרת, יהיה כל הזמן בתנועה. ובזה אין רשות למלאך המוות לשלוט בו ולנוגפו. כך מבואר במדרש תלפיות, ענף אהרון, מחלת הנפילה. אדם שחלה במחלה גורמת לו ליפול תוך כדי הליכה. אם יגע בידו של ערל מת, ירפא ממחלתו. כך כותב החתם סופר, יורה דעה, סימן שלח. הוא מספר על אדם שחלה במחלה מוזרה שגרמה לו ליפול בבורות עמוקים ואף לתוך האש הבוערת ולמקווה מים. באחד הימים נודע לחולה על סגולה לחולי זה, שאם ייגע בידו של ערל מת ירפא ממחלתו, ועשה כן ונרפא. מחלת הסרטן היא מחלה קדומה, כך כותב נכד הראש רבנו מאיר בספרו שבילי אמונה. לסרטן נקרא חן לפי שהחיה הנקראת סרטן יש לה רגליים הרבה, ואם מתפשט ביותר לא יתרפא. כמו שהסרטן עם הרבה רגליים, ככה כל החנג'ורי בסטרי שמה מתרבים בגוף האדם, ולכן נאות למהר רפואתו כשזה מתחיל, כדי שיעמוד תחתיו, דהיינו שלא יתפשט. ושמה יתחיל מגודל אפונה או כפול, ויוסיף יגדל עד שיעשה כגודל אבטיח בשם הגדול ממנו. בנס מצולם היה לו בבטן גידול של אבטיח. ואחרי האבא שקיבל עליו ללמוד תורה ומה שביקשנו, ושם קיבלו על עצמם תשובה, נרפא תוך חודש, נעלם, נעלם, בלי ניתוח, בלי כלום, נעלם. והכבד השרוף עזר לחיות. לדעתו של הנכד של הראש, רבנו מאיר, סיבת ומקור המחלה, זה המרה שחורה. ולכן הוא ממליץ, ונאות לו להזיר, דיינו להתנזר מהדברים החמים והעבים שהם מולידים השחורה, ויוכל מאכלים הזנים הרבה. אז רואים שהוא אומר שבעצם זה תלוי באוכל. יש אוכל שגורם למרה שחורה לאנשים, ויש אוכל שלא. את צריך לדעת לאכול מאכלים הזנים הרבה. דהיינו שיש בהם ויטמינים ולא חסר בהם כל אבות המזון. ולא לאכול לפלף. לדעת מה צריך לאכול. אחת הסיבות העיקריות למחלת הסרטן ושאר מחלות ממאירות רחמנה לצלן, לדעתו של האדמור מצאנז, היא מחמת שאין נזהרים מאכילת ביצים, שום
ובצל כלופים שעבר עליהם הלילה. יש בהם סכנה, כידוע. אלא אם כן נשארו בשורשם, או שטבלו אותם בשמן, וכו'. ביצים, שום ובצל, אם הם כלופים, לגמרי. ועבר עליהם הלילה, יש בהם סכנה, ולדעתו זה מביא את המחלה שנקראת סרטן. יש כאלה שחושבים, מכינים מראש ושמים במקרר, ואחר כך לבוקר יוכלו לעבוד מהר, ולא יודעים. גם ביצים בקונדיטוריות, יש ביצים ששמים אותם בתוך פחים גדולים, ונותנים אותם ומשאירים את זה פתוח עם הפקק, אז זה גם בעיה, קונים עוגות מהם, וכל מיני מריחות על הלחמים, מהביצים האלה זה גם כן סכנה. אצלנו הלחם, הלחמניות, אין את הבעיות האלה. במסכת דרך ארץ רבה, בתחילת פרק י' מובא, כי האוכל שום כלוף, וביצה כלופה, ובצל כלוף, שעבר עליהם הלילה, דמו בראשו. זה במסכת דרך ארץ רבה. כך גם מבואר במסכת נידה, יוצן, אמר רבי שמעון בר יוחאי, סומכים עליו, חמישה דברים, העושה אותם מתחייב בנפשו ודמו בראשו. האוכל שום כלוף ובצל כלוף וביצה כלופה שעבר עליהם הלילה. זאת למרות שמונחים בכלי סגור וחתום. אתם יודעים שמי שמפזר בצל גלוי, כלוף, בפינות הבית, לא יהיה חיידקים, לא יהיה מחלות בבית הזה. אתם יודעים את זה? התברר במחקר שעשו באיזה כפר, באיזה מקום, שכולם מתו ממגפה, בית אחד לא. התברר שהם תולים בצלים, בעין החיידקים, הם נדבקים לבצלים האלה במקום זה, זה כמו האור הכחול שתופס את היתושים. לא יאומן כי יסופר. לכן גם לא טוב להשאיר בצל כלוף, בשום כלוף, אפילו גלוי במשך היום, זמן רב, כי הם נדבקים אליו. בספר בן יהוידע של הבן איש חי מבואר, כי הלשון חמישה דברים הם, שאמר רבי שמעון בר יוחאי, בא ללמדנו שכך יהיה לנצח, ולא יתבטל בשום דור האיסור הזה, שלא כפי עניין זוגות שבוטל, הם הכוונה בהווייתן יהיו לנצח. מחלת הסרטן שהתפשטה בשנים האחרונות, מגפה שנשלחה מן השמיים, גם כאות וכאזהרה, על חוסר עין טובה, שאין אדם שמח בהצלחת חברו. על כן, מי שנפגע במחלה זו, רחמנא ליצלן, ישתדל להתבונן בעין טובה על הזולת, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. כך אמר הפני מנחם מגור. אחת הסיבות גם, והם העיקריות למחלת הסרטן, ביזוי תלמידי חכמים. כך אמר הגאון הרב שטיינמן, זיכרונו לחיי העולם הבא, בדבריו, הוא מסתמך על דברי הגמרא, בשבת קוף יוטט, אמר רב יהודה, אמר רב, כל המבזה תלמידי חכמים, אין רפואה למכתו, וכידוע, מחלת הסרטן היא מחלה, ללא רפואה מוחלטת. סיבה נוספת, אומר הרב, זה עוון חילול השם שאין לו כפרה אלא במוות. כך מבואר בספר מנחת יצחק בעמוד שמח ובספר אפיקי אייל עמוד תמת. אדם שחלה במחלת הסרטן ילמד כל יום פסקה מן הספר תומר דבורה שחובר על ידי המקובל האלוקי רבי משה קורדוברו
זכר צדיק לברכה, או שאחרים ילמדו בשבילו בחולה ישמע, ורפואתו קרובה לבוא. על מה מדבר הספר שמה? על 13 מידות של רחמים, וגם שכך צריך להתנהג האדם ולתקן מידותיו. כך אמר הרב משה הלברשטם בשם הרבה מסתמר, זכותו תגן עלינו אמן, בשם בעל הדברי חיים מצאנז. והוסיף הרב הלברשטם כי הדבר בדוק ומנוסה והועיל לאנשים רבים. אז רואים, המחלות זה שלא שומעים בכל התורה, והרפואות זה רק מהתורה. כדאי לשמוע לתורה, לא לחלות, ואם קרה, לדעת שרק התורה תביא לך את הרפואה. התאים של מחלת הסרטן עשויים לפרוץ ולהתפשט לכל מקום בגוף, רק לא ללב. בזוהר בפרשת פנחס מובא כי הסיבה שמחלת הבעבועין סעת או ספחת לעולם לא תפגע בלב, משום שהלב הוא רך וחלוש וממנו יונקים את חיותם כל האיברים כולם. אני מדבר על מחלות קצת בגלל שכרגע אומרים בחשש גדול ש7% מכלל הציבור בישראל הפסיקו לעשות אפילו חיסוני חובה, מה שנקרא בטיפת חלב. לא מאמינים להם יותר לחיסולים, ולא עושים בכלל, לא צהבת ולא אדמת ולא משולשות ולא מחומשות ולא 27 זריקות שתוקעים לכל הילדים בשביל שיהיה להם גם מחלות אוטיזם וכל מיני דברים, כמו שהוכיחו המדענים. מחלת הצהבת, תינוק שנולד ולא ניתן למולו מחמת מחלת הצהבת, יתלו את ידי התינוק בכל בוקר כדת וכהלכה, ושב ורפא לו. כך היה מייעץ הגאון רבי מרדכי אליהו לשואלים אותו, כמבואר בספר ישועות מרדכי עמוד 72. מחלת הקדחת, אדם שבודק את שתי הציציות שלפניו לאור הלבנה, לאחר קידוש לבנה, מובטח לו שלא יחלה בקדחת. וקדחת זה דלקות לסוגיהן. בכל אותו חודש הוא יהיה מוגן מדלקות. כך מבואר בקובץ בית אהרון בישראל קרלין, בגיליון בב, אב אלול, תשן, דף קוף קף חד, בשם הרי בריזל, בשם צדיקי ישראל. פעם שאלו אותי ילד בוכה קטן וזה פה ושם מה לעשות, אמרתי לשים ציצית. הפסיק לבכות. לא לגמרי, כן? אבל מה שהוא היה בוכה בלי הפסקה, אז זה נפסק. מחלת ילדים, שהודיעו לרבי שלום מבלז, זכר צדיק ברכה, שפרצה מחלת ילדים וחוללה שמות, ביקש לבדוק אם יש להם בית הכנסת משלהם קנוי בקניין עולם, ונימק את דבריו בעובדה שרכישת גורן ערבנה על ידי דוד המלך לשם בניין בית המקדש התרחשה לאחר שפרצה מגפה בעם ישראל, ומיד לאחר מכן נעצרה מגפה. ללמדך כי ניתן לעצור מגפות כשקונים מקום לבית הכנסת. קבלה בידינו שבשנה מעוברת כמו השנה, החולאים מתרבים ובפרט חולי הילדים. כך כתב השלה הקדוש,
בדף שינבב ב'. כמו כן, בשנה מעוברת קיימת סכנה לנשים מעוברות להפיל את עובריהם. כך כתב הלבוש, אורח חיים סימן טרפה. אתם יודעים, עשרות אלפי נשים מפילות, מפילות, מפילות בעקבות החיסולים. וזה שנה גם מעוברת. עשרות אלפי, זה לא יאומן כי יסופר. היום הם מודים כבר שהחיסונים פוגעים ב-20% מהנשים המעוברות. זה הם אומרים, זה הרבה יותר. הזהרתי, לא שמעו, איבדו את הילדים. איבדו דורות. כי זה התוכנית שלהם. עיקר החולאים שיש לי ילדים נגרמים מחמת האם ולא מחמת האב. כך כתב בעל נחלת אשר בסימן רצת. ככה הוא כותב, חולאת בבנים, העיקר תלוי בהאם ולא בהאב. מחלת לב. אדם שחולה במחלת לב יקפיד מאוד שכל חוטי ציציותיו שמניינן 32 כמניין לב יהיו שלמים, גם כאשר מבחינה הלכתית הציצית כשרה. לפעמים אם מתקצר חוט ולא נקרא משורשו זה יהיה מותר, אבל הוא אומר צריך שיהיה שלמות הכל. כן אמר רבי מאיר אבו חסרה, זכרונו לחיי העולם הבא, זכותו תגן עלינו, אמן, ינקב, אמן. כמו כן, לימוד מתוך ספר, חובת הלבבות, מדי יום ביומו, בכוחו לרפות מחלות לב, על כל צורותיהן ואופניהן, ועל כל שלוחותיהן. כך כתב בעל אורך ימים, עמוד תרמת. מחלה מדבקת. אדם עשוי להעביר לחברו מחלה מדבקת, תקשיבו טוב, גם אם חברו נמצא במדינת הים, אתה פה והוא ב-United States of America. ככה אומר הגאון מבילנה ומופיע בסידורו. מסופר מעשה באישה שחלתה במחלה קשה ומדבקת. הרופאים לא הבינו מאין באה המחלה שאינה מצויה במקום מגוריה. לבסוף התברר שאימא של האישה הזו התגוררה במקום רחוק מאוד מהבת, חלתה באותה מחלה, במחלה ההיא, והיא שלחה לה מכתב. בשעת הכתיבה בקתה האם והדמעות נספגו במכתב. הבת קיבלה את המכתב, מהתרגשות נשקע את הדף, וככה נדבקה מהמחלה של האם. אז ידעו שאפשר להדביק על ידי משטחים וכל מיני דברים. כבר לפני 250 שנה הגאון כותב את זה. אין לכהנים לחשוש מצרעת מדבקת ומשאר מחלות מדבקות, מפני שהם מושגחים בפרטיות יותר מכלל ישראל. ומחלות מדבקות מסוכנות רק למי שהם נעדרי השגחה פרטית ברמה כזו. מי שמחובר לקדוש ברוך הוא, עובד את השם תמיד, גם הוא מוגן. כי מי שיש לו השגחה פרטית, מוגן. וכך כתב המשך חוכמה, פרשת ויקרא, בספר ויקרא, פרשת מצורה. הנה, הנגעים היא מחלה המתדבקת. עד שאמרו במסכת כתובות, דלא עיילה למבואה, וההתעסקות במצורה הוא עניין מסוכן, וצריך לכך השגחה נפלאה פרטית שהעוסק בה ינצל מזה ויהיה נבדל
אשר אליו לא תדבק הנגע. לכן בחרה התורה את בני אהרון. צריך שיובא המצורע אל הכהן, והוא יקבע. בהם נבדלים משאר ישראל ומושגחים בפרטיות יותר. לכן אין להם סכנה שהם ידבקו מהמצורע, כי זו מחלה מדבקת. מחלת מעיים. הסובע המופרז גורם למחלות מעיים. ומחלות מעיים הם המקור לכל המחלות. כך כותב בעל שבילי אמונה בנתיב החמישי. הסובע הוא סיבת רוע העיכול. ואילו היה אדם מנהיג עצמו בחמות מאכל, כמו שמנהיג לבהמתו, היה ניצול מחולאים רעים, כי לא תמצא אדם שייתן מספו עד שישער אותו כפי שתוכל לסבול לבד. אבל כשהוא אוכל, אינו עושה כן. זאת אומרת, הוא נותן לה רק מה שהיא יכולה לאכול, ולא יותר מזה. הרמב״ם אומר, שליש מאכל, שליש משקה ושליש ריק. ואז הקיבה עובדת טוב. אם זה דחוס, היא בקושי יכולה לעבוד, וזה מייצר מחלות מעין. כל המחלות בחולשות מקורם בקיבה. כמה זה נכון. הרב שטיינמן אכל בצמצום של הצמצום, כמו שהסברנו, והוא החזיק עד 100 פלוס. זה אפילו ציפור אוכלת יותר ממנו. ציפור כל יום אוכלת יותר ממשהו אחד. ציפור. כל המחלות והחולשות מקורם בקיבה. וכאשר נגרם נזק לקיבה, באים לאדם חולאים. נרפאה הקיבה, נרפאו כל המחלות. אז אם כן, כל הניקוי רעלים שעושים בטבעונות וכל הדברים האלה, אז זה מועיל מאוד. כך מבואר בספר אור יצחק למוהרים מרדוויל. כל החולשות והנגעים שבאים על האדם באים מן הקיבה. וכשמתקלקל באיזה מאכל או באוויר, באים לאדם חולאים ונגעים. עכשיו שימו לב מה הפתרון. חוץ מזה שהוא ימחית באוכל ויאכל דברים הבריאים ולא המזיקים. אדם שסובל ממחלת מעיים, יקפיד מאוד להגיע לבית הכנסת. בתחילה של כל תפילה מתפילות היום, בשב ורפלו, יבוא ראשון לבית הכנסת, כל תפילה. כך מבואר בספר מנוחה קדושה, שהיה מקובל מאוד על מרן הקהילות יעקב, הסטייפלר, זכר צדיק וברכה, שהמליץ עליו, על הספר הזה, במחבר. אז הנה, תרופה סגולית, לבוא ראשון לבית הכנסת לפני כל תפילה, ושב ורפא לו. אדם שלקה במעב, והוא משלשל, לא ימהר ללכת, בכל פעם לבית החסה, אלא ישה מעט את נקביו ושב ורפא לו. כך מבואר בנימוקי אור החיים סימן ג' עוד ג'. שמעתי מאדוני מורי ורבי המקובל מריבותיו, מי שיש לו חולי השלשול, אשר זאת רפואתו, שישה נקביו, יתאמץ לא לרוץ כל הזמן, ולא ילך בכל עת שיצטרך, כיוון שזהו חוליו שנתעורר חום בקרקשתה, או בבני מעב פנימה, בתוך הקיבה, או בתוך המעיים פנימה, ונדמה לו בכל עת שיצטרך לנקביו, על כן צריך לעצור ולא ילך, ועל ידי זה יתחזק ויתרפא. מחלת נפש. אדם שחלה במחלה נפשית, יקפיד ללמוד מדי יום ביומו מתוך הספר תנא דבי אליהו.
ויש סוברים כי עצה זו מועילה רק אם לומדים מתוך הספר הזה ברבים. כן הורה רבי עקיבא יוסף שלזינגר, ורבי דוד שלמה מללו היה מורה לאנשים שאחד מבני ביתם חלה במחלה נפשית, להקפיד לנקות את קורי העכביש מחדרי הבית, כפי שהם מביאים דינים קשים ומרה שחורה. כך מבואר בסידור תפילה לדוד ללוב, עניינים ונהגים שונים אותיות ב'. בריאות נפשו של אדם ניכרת בדיבורו הזך והנקי ובלשונו הקצרה. מאידך אדם שמתחיל לחלות בנפשו, כלי הדיבור שלו לקויים. כך מבואר בספר כנף רננים, פרק שירה עמוד פי ד'. לפי זה ביידן חולה נפש. כתוב גם שאם לומדים ברבים שיעור לרפואת חולה בספר מנורת המאור שרבי יצחק אבוהב, מועיל לרפא ממחלות. ויש עוד דברים, מקווה שתזכרו את הדברים, תפיצו אותם וכולי, חשוב מאוד, אפשר להציל יהודים. הכל מתחיל בתורה והכל מסתיים בתורה, חוץ מהתורה אין שום דבר. רבי חנניה בן עגשי אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא.